אז הנה, אפרופו מגדל אייפל, יש לנו מומחה למגדל אייפל איתנו באולפן הבוקר, שזימנו אותו, כן, שזימנו אותו על רקע בעלה בצרפת, פיגוע דריסה שני בתוך יומיים, הפעם בעיר נאנט, וזה בעיצומו של יריד קריסמס וכל המולד חג המולד שם. גם הפעם מדברים אולי על ג'יהאדיסט שמעורב בזה, אנחנו אומרים בוקר טוב למאיר חביב, חבר הפרלמנט הצרפתי שנמצא בחופשה בישראל. ספר לנו כמה לחץ יש בצרפת בימים האלה, סביב כל מה שאנחנו רואים שמגיע מהאסלאם, והפיגועים האלה פעם שנייה בתוך יומיים. צרפת מתחילה להתעורר. מלחמת הג'יהאד היא מלחלה כוללת. מתחילים להבין שהג'יהאדים אצלנו בצרפת. דרך אגב, זה גם קרה לפני שנתיים, כשהרגו יהודים בטווח חבר'ה, אבל אז היה יהודים. עכשיו זה קורה גם לצרפתים, אצלנו בכל מקומות בצרפת. ואנשים מתחילים אולי להבין, יבינו שזה, הקונפליקט הזה הוא לא רק קונפליקט של טריטורי, של שטחים, אלא קונפליקט של ג'יהאד כלל עולמי. יש בימים האחרונים ממש גל של מתקפות, נכון, מוסלמיות. נכון, אני, יש, הפרלמנט אצלנו מינה ועדת מיוחדת, איך לטפל. המדינה לא רגילה לזה. אני מונתי דרך אגב סגן נשיא של הוועידה המיוחדת הזאת. צריכים לדעת איך. זה לא כמו בישראל, לצערי, כבר 70 שנה רגילים לזה, כל קפה, כל קולנוע, זה צרפת, זה משהו חדש. אבל עובדה לראות ש... דרך אגב, ראש הממשלה נתניהו התראיין לפני, במלחמה לצרפתים, זאת אומרת, לאי-טלוויזיון, והוא אמר, זה יגיע אצלכם, וזה הגיע. אבל זה כבר הגיע קודם, היה פיגוע בבית הספר, ליד הבית ספר, בית כנסת בטולוז, והיה אפילו הפיגוע שביצע מחבל במוזיאון היהודי בבריסל, גם הוא היה צרפתי. שחזר מסוריה ולחם בדאש וכולי. כמה צרפתים באמת מבינים שמה שקורה בסוריה ואותם אלפי צעירים שנוסעים להילחם גם יחזרו בסוף הביתה עם האידיאולוגיה והיכולת הצבאית? אתה צודק, באלף אחוז. יש 1,084 צרפתים שהיום בג'יהאד, 45 נהרגו כבר. שאנחנו מכירים אותם, דיברתי עם שר הפנים, אחד-אחד, הולכים לחזור. אז כמובן אומרים, אנחנו רוצים להתנקם בפלסטינים. זה ה... אופנה חדשה להגיד את זה. אתה מבין לנקום את נקמתם של הפלסטינים. כן, כאילו את הילדים הפלסטינים שסובלים במרכאות. לא, אבל השאלה שלנו היא מה חושב הצרפתי הממוצע? על זה שמוסלמי רץ אחרי אנשים עם סכין וצועק על הוואקה. לצערי זה מחזק מאוד את הימין הקיצוני. ואני כיהודי... מה, לפן? לפן, לפן. מאוד מאוד. אתם תראו, תזמינו עוד אז בבחירות. מאוד. ואני... כיהודי, תמיד נגד הימין הקיצוני. זה לא הפתרון. יש להם שאלות טובות, אבל תשובות מאוד רעות. אתה יודע, מי שיושב כאן אבל בישראל, משוכנע שכל אירופה היא בעד הפלסטינים, וזה לא מעניין אותה. כי כל הזמן הם אומרים, הנה, אתה רואה את ההחלטות, וההחלטות בעד מדינה פלסטינית, וכו' וכו' וכו'. והאמת שיותר מזה, כשקוראים פיגועים כאלה, אני מניח שהאירופאי הממוצע מאשים גם בזה את היהודים או את הישראלים, כי בגללכם הם כועסים עלינו. כן, ואני רוצה לשאול אותך, לפני שנה או שנתיים הייתי עורך של הממשלה הצרפתית, ודיברנו שם על הגירה, הרי 6 או 7 מיליון מהגרים מוסלמים לצרפת, והם אמרו, מה פתאום, הכל פה מצוין, הם נקלטים מצוין בחברה, אין שום בעיות של עוני, הכל נפלא בצרפת. ואתה שואל אותם, תגידו, מתי אתם תתעוררו? ועושה רושם שהם לא רוצים להתעורר. בוא אני אספר לך משהו, כמה את לא מתעוררים. הייתה הפגנה בקיץ, 35 אלף אנשים בתוך פריז, קראו מוות לישראל, וגם מוות ליהודים, לא רק מוות לישראל, 35 אלף. הייתה הפגנה אחרי שרצחו ארווה גורדל, צרפתי שהיה באלג'יר, בן 53, בחור נאה, שהלך עולה הרים באלג'יר. אתה יודע כמה היה בהפגנה? אקומניק, שכל הדתות, 450, לא אלף, 450. כל צרפת, היה צריך להיות מיליון שם, להגיד סטופ לג'יהאד. ולצערי, אני ניסיתי להסביר את זה, שנעמתי נגד, לא מבינה, הכרה חד צדדית מבינה פלסטינית בפרלמנט. דרך אגב, היו 151 שהתנגדו. אמרתי, אתם מייבים את הקונפליט, הוא כבר יהיה פה. לצערי, זה כבר אצלנו. הרבה צרפתים יהודים באים לגור בתקופה הזאת בישראל, בגלל החשש, כי היה גל כזה לפני כמה שנים, עכשיו זה קורה שוב? בוודאי, זה מסוכן להיות יהודי בצרפת היום, ואני מאוד מצרר, אני צרפתי, נולדתי פה, זה השפת אם שלי, אני אוהב את צרפת, זה מדינה שלי, וזה גם בעיה לא רק ליהודים, זה בעיה לצרפת. אם יהודי לא יכול לחיות בצרפת,
זה בא, יש יהודים שחיים מרשי 1,000 שנים בצרפת, זה לא, אני לא, אבל יש חלק שזה ככה. ויש זה בעיה בעיקר לצרפת, לא רק ליהודים. ליהודים יכולים לבוא, ואנחנו מודים לכם, בארץ הזו לגור, מישהו ציוני גם יכול, אבל זה בעיה בשביל צרפת. אבל הם התעוררים, וההתעוררות מתחילה להיות מאוד קשה. שאלה אם הם התעוררו כשזה יהיה קצת מאוחר מדי, זה לא רק בצרפת, גם בבריטניה הנתונים מדברים על 5 בריטים שכל יום קמים בבוקר ונוסעים לדאש בצורה כזו או אחרת, 1,500 בערך בשנה. זה נכון לגבי כל אירופה, אתה שומע סיפורים מגרמניה, אתה שומע סיפורים מבלגיה, מסקנדינביה, כמובן קנדה, אוסטרליה, ראינו רק בימים האחרונים. זו תופעה כלל-עולמית מאוד מאוד מטרידה. שחלק גדול מהם, ככה אני הבנתי, הם ילידי אירופה בכלל. למשפחות מוסלמיות, כן, אבל... כן, אפשר להסביר את זה. אנשים שיש להם דרכון ביד, הכל בסדר. דור שני שלישי, הם חיים בעוני, הם חיים במסכנות, ומבחינתם זה הפלייסטיישן המושלם. אני מצטער שאני לוקח את זה לעולם המודרני, אבל יכולים להרוג את מי שהם רוצים, לאנוס את מי שהם רוצים, לבזוז את מה שהם רוצים. הנה, פתאום הם הגיבורים של כל העולם, הם כבר לא המסכנים. זה הדבר הנורא בזה. מאיר חביב, חבר הפרלמנט הצרפתי, תודה שבאת לאולפננו. היה פליזיר. תודה. נשמע שיש ישראלי שמייצג ככה את ה... כן, אותנו. יפה, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה למבזק השעה 7 אחריו, נדבר על דוח העוני. יהיו איתנו גם מיקי לוי, לפני רגע סגן שר האוצר, גם זאב אלקין, עדיין יושב ראש הקואליציה, וגם מאיה, בת 17, סטודנטית מצטיינת לרפואה, שתספר על קשיים כלכליים לא פשוטים, איך היא תנצח אותם בזכות הכישרון שלה. וגם הפרקליטות עומדת להגיש כתב אישום על מעשים מגונים ושידול לזנות של קטינים נגד עופר צברי, באותה פרשה שבה מעורב בין היתר גם קצין בכיר באגף המודיעין. מיד תהיה איתנו כאן לראיון ראשון, חוקרת הנוער שגבתה את העדויות מהקטינים. כן. הכל אחרי מבזק החדשות של השעה 7, חוזרים אלייך מצי.